הדליפה הקשה שכל המדינה הייתה עדה לה ובעצם זיהמה ופגע קשה בשמורת עברונה, חידדה לנו כמה הטבע שלנו רגיש והעלתה את הצורך ואת החשיבות של אכיפה, של שקיפות, של הדעת, לדעת את הנתונים כדי למנוע תקלות כאלו בעתיד. אחד האתגרים החשובים הם שהזיכיון של קצא"א אמור להסתיים בשנה הבאה, ואחד הדברים שכולם יצטרכו לחשוב היטב ולראות האם נכון להאריך אותו בכלל, ואם להאריך באילו תנאים, כדי להבטיח שדברים כאלו לא יישנו בעתיד. יש פה סיטואציה של חברה שהיא מין מנגנון לא טבעי שאסור לנו כמדינה מתוקנת לאפשר את המשך פעילותה בצורה הזו. אם יש צדדים של קצא"א שצריכים להיות סודיים בגלל שיקולי ביטחון, שישאירו אותם. אין להם שום קשר לזיהום הסביבה, לפטורים ממכרזים ולכל שאר הדברים שפוגעים קשה מאוד באינטרס הסביבתי והציבורי, ואנחנו פשוט לא מוכנים שזה ימשיך. חייבים לעצור את קצא"א, ויפה שעה אחת קודם.